חג סוכות שמח. אנחנו שוב כאן בסוכת הידברות, כי מדי יום בחג הסוכות. וגם היום נשמע מוסיקה נהדרת ונהנה מתובנות רבות כאשר נחדד כאן בשיח עם האורחים שלנו על מעלת אהרון הכהן, שהוא האורח האושפיזין שלנו היום. כפי שנאמר בקבלה, כל יום מוקדש לאחד מאישי ואבות עם ישראל. והיום איתנו כמו תמיד הרב עמנואל מזרחי, הרב ביטון, ראש מחלקת שלום בית בהידברות, והזמר האהוב איציק אורלב. אז לפני שנתחיל, בואו נשמע איזה שיר של איציק אורלב, ניכנס לאווירת החג, בבקשה. חג שמח, צופי ערוץ הידברות. ושמחת בחגך, והיית רק שמח. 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 חג שמח אמירה, איזה כיף, ערוץ הידברות. ושמחת בחגך, והיית שמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. אבא תחזק אותי לגמרי, תאיר לי את הנשמה. אבא תחזק אותי לגמרי, תאיר לי את הנשמה. כמה שאנחנו צריכים את זה בחג הסוכות, להעיר לנו את הנשמה, נכון אמירה? אבא תחזק אותי לגמרי, תעיר לי את הנשמה. אבא תחזק אותי לגמרי, תעיר לי את הנשמה. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. אבא תחזק אותי לגמרי, תאיר לי את הנשמה. אבא תחזק אותי לגמרי, תאיר לי את הנשמה. ינקלה עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. יא רא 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 זה נקרא זהה של קדושה. נכון, כבוד הרבנים?
שמחת בית השואבה. איזה מצווה גדולה זאתי. אתה מחובר לרבנו, נכון אמינו? עוז והדר לבוש שבת, תשחק ליום האחרון. עוז והדר, לא, לא, אני לא זמרת. ובת תשחק ליום האחרון. יא רא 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 נא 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 להיות בשמחה, תרמי, מצווה גדולה, להיות בשמחה, להיות בשמחה, תרמי, רבנו שר בקול גדול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בעולם כלל, רבנו שר בקול גדול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בעולם כלל, מצווה גדולה, להיות בשמחה, להיות בשמחה תרמית, מצווה גדולה, להיות בשמחה, להיות בשמחה, בשמחה תרמית. איזה סיוטר, רבי ישראל. כי הרבית טובות עליי, טובות עליי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי. שימו לב למילים. כי הרבית טובות עליי, טובות עליי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי. הימה אשיב לה והכל שלה, בית השואבה, ערוץ הידברות, אמירם והרבנים הגדולים. שירו איתי ביחד. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, תתאר לך שכל הקהל בבית עכשיו צועקים את זה עוד הפעם. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך.
הקדוש ברוך הוא. בחיים לא נהניתי ככה להזיר. כל טיפה וטיפה, נכון הרבנים? טיפה של קדושה, של שמחה של קדושה. כל שמחת בית השואבה. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. איזו שמחה לבית השואבה כאן בסוכת הידברות. את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק, לכן לא מפסיקים, אנחנו מיד נחזור אליה. האושפיזין שלנו היום הוא אהרון הכהן, הרב עמנואל מזרחי. אהרון הכהן, הוא נבחר להיות הכהן הגדול. למה דווקא אהרון הוא הראשון, הוא הכהן הראשון בעם ישראל? מספר סיבות לדבר, נפתח במשהו קטן. אומרים חז"ל, משנכנס אב, ממעטים בשמחה. משנכנס אדר, מרבין בשמחה. מפה למדו שאדם צריך להיות בשמחה, רק כשנכנס אב להוריד, ונכנס אדר להגביה. זה הנהגה טובה. אנחנו מגיעים לחג הסוכות, מצוות עשה מהתורה, לשמוח בחג שבעה ימים ולילות. זה המהות של הסוכה, בעזרת השם, יהי רצון שנזכר לכך. אומרים גורי הארי, מי שיהיה שמח בחג הזה, כמו שצריך, הקדוש ברוך הוא ייתן לו שמחה כל השנה. אז מאוד משתלם וכדאי לשמוח בחג הזה. אהרון הכהן, אחת הסיבות שזכה להיות, לקבל את הכהונה מכוח שבט לוי, היות שבעת שמשה רבנו עמד מול הסנה, במשך שבעה ימים ושבעה לילות, הקדוש ברוך הוא משדל אותו, מאלץ אותו, לך גאל את עמי. אבל משה מסרב, אמר, אנוכי כבד פה ולשון. אחת הסיבות העיקריות של משה הייתה, ריבונו של עולם, אני האח הקטן, יש לי אח גדול שלוש שנים מעליי, קוראים לו אהרון. מי הוא אמר הדאטרה בארץ מצרים כעת? מי הוא הרב של מצרים? אהרון, איך ייתכן שאני הבן הקטן? יגיד לו, אהרון, תפנה את המקום שלך, הקדוש ברוך הוא שלח אותי לגאול את עם ישראל, אני המנהיג, אני לא רוצה לפגוע באחי. תראה את המידות הטרומיות של משה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, דע לך. התורה אומרת שלוש מילים. ורעך ושמח בליבו. מה זה ורעך? אהרון יראה שאתה מקבל את ההנהגה ושמח. אז אומרת התורה, שתגיד התורה, ורעך ושמח. מה זה בליבו? יש אחד שאתה מבשר לו בשורה טובה, מאיר את הפנים, אבל איך תדע מה יש בלב? בא הקדוש ברוך הוא ומעיד, יראה שאתה מקבל את ההנהגה וישמח בלב. אומרים חז"ל, אם לא היה שמח בלב, לא היה מקבל את האפות שיושב על הלב. עד כדי כך, אחת הסיבות שהיה לו מלדות טרומיות ואהבה אמיתית לאח שלו, למשה רבנו ולכלל עם ישראל. בכלל שבט לוי שמהם יוצא אהרון הכהן, אהרון היה כהן גדול. כהן גדול יש לו משימה מיוחדת. הוא צריך להיות כל היום בבית המקדש. בלילה הוא יכול לישון בבית. יש לו שעתיים ביום פנויות שיכול לסדר את עסקיו. יש לו קורבנות מיוחדות לו שהוא מקריב יום-יום. הוא התפארת של בית המקדש, אהרון הכהן. יש לו את ציץ הקודש. הכוח של הברכה שלו לא שווה ריקם, כמו שראינו אצל אלי, שבירך את חנה וזכתה לשמואל. ואהרון הכהן, הדבר החשוב ביותר אצלו, זה יום הכיפורים, הוא נכנס ארבע פעמים לבית קודש או קדושים. ובכוחו וצדקותו מחפר על כלל עם ישראל. וזה זכה אהרון הכהן מכוח הכהונה. היום הדבר הזה מתבטא, יהודי זכה, מישהו סיפר לי, ערב ראש השנה הוא קיבל על עצמו קבלה. תראו, גם הצופים בבית, איזה קבלה יפה. הוא קיבל על עצמו פעם בשבוע ללכת לבית הכנסת. למה? פעם בשבוע שהולך לבית הכנסת ביום שבת, הוא שומע את קירת התורה. יוצא ביום שמחת תורה, הוא סיים חמשת חומשי תורה, את כל התורה הקדושה, את כל התורה הקדושה הוא סיים, הלך פעם בשבוע. בתוך אותו מעמד הוא זוכה פעמיים לברכת כהנים, בתפילת שחרית ומוסף של שבת. שש מצוות עשה מהתורה. שאלה הגדולה ששואלים, אדם שעכשיו שומע ברכת כהנים, יש את האבות ששמים את הידיים על הילדים, מה הוא צריך לכוון בעת שהוא שומע ברכת כהנים? אומרים חז"ל, להתברך, לא יותר. תשמע את הברכה, תכוון, הקדוש ברוך הוא שם מברך אותי דרך הכהן. כמה שהלב של הכהן יותר מלא ורחב, הברכה יותר משפיעה עליך. הקדוש ברוך הוא נותן את הברכה דרך הכהן, מסופר הרי לרבי למללוב,
כשהיה שומע ברכת כהנים, היה עמוד מול הכהנים, מוריד את הראש, עומד ככה כפוף, אדמור קדוש, עומד מול הכהנים, מקבל את הברכה. שאלו אותו, למה? אמר להם, הקדוש ברוך הוא מברך אותי עכשיו, אני לא אבוא לקבל את הברכה הזאת. איזה זכות גדולה ונפלאה. זה אהרון הכהן זכה למידה הנפלאה הזאת, ברכת כהנים ומידת השלום. הרב, מה המשמעות להיות כהנים בעם ישראל? כהן קיבל תואר שאמר הקדוש ברוך הוא בקידשתו. יש לו קדושה מיוחדת. הקדושה המיוחדת הזאת גם גורמת לו כמה דברים שהוא צריך להיזהר בהם גם כן, כגן לא להיכנס לבית קברות. אם יש לך כהן, למשל, בסעודה, יש תלמידי חכמים ויש כהן גם תלמיד חכם, אתה נותן לו לעשות הזימון, ואז זה הדרך, אתה מקדים אותו בכל מיני דברים. המעמד הראשי שבקרב, בדרך כלל, זה העניין של ברכת כהנים, שהוא נותן את ידיו לפני זה, כן. ויש לו מעלה מיוחדת, למשל, כהן לא יכול להתחתן עם גרושה. יש לו גם דברים של, מכוח המעמד שלו, גם זהירויות מסוימות והגבלות לפי התורה הקדושה, וזה זכות גדולה מאוד לעניין של כהונה בעם ישראל. עוד מעט ייבנה בית המקדש. אמן. והחפץ חיים, היה לו כולל מיוחד, שלקח מספר כהנים ולימד את עבודת בית המקדש, שיהיו מתורגלים. למה? כשיבנה בית המקדש צריכים כהנים בפועל, יתחילו לעבוד. אז ככה היה, אז עוד מעט הכהנים יזכו אותנו להיות מחנכים בבית המקדש. אמן, בעזרת השם שנזכה. הרב, אנחנו יודעים שאהרון הכהן הוא היה רודף שלום. מה זה המילה הזאת, רודף? אפשר להגיד אוהב שלום, מחבב שלום, רודף שלום? למה נוקטים במילה הזו דווקא? רודף שלום, אולי אני אציין משהו שמובא במשנה באבות. שם המשנה אומרת, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אומרים חז"ל, מה היה עושה אהרון? הוא היה רואה שניים שרבים. היה בא אחד, בלי שאחד ידע על השני, אתה יודע, הוא בא, אמר לי שהוא כל כך מצטער שהוא רב איתך, והוא כמעט מכה את עצמו, הולך לשני, מספר לו אותו דבר. עכשיו נפגשים, עדיין התחיל להיות אהבה. יום אחד היה שומע אדם שהוא מרב עם אשתו. מה היה עושה? היה בא, מחייך אליו. עכשיו אהרון זה צדיק, יש לו רוח הקודש. הוא היה מתבייש, הוא היה יודע שאדם למשל חוטא. הוא היה מתבייש, אומר, אם אהרון היה יודע כמה אני חוטא, היה בורח ממני. היה מטיב את מעשיו מכוח זה, והקרבה לבריות, מכוח האהבה שלו. אחד הסיפורים המפליאים של רבי מאיר בעל הנס, שזה דבר שקשור מאוד לשלום בית, יש לנו רב כאן מאוד חשוב שמדבר על הנושא הזה, יום אחד מספר המדרש, רבי מאיר בעל הנס היה דורש בליל שבת. הייתה אישה אחת באופן קבוע מגיעה לדרשותיו. ליל שבת אחד העריך בדרשה. היא באה הביתה, הבעלה היה קצת עצבני. גברת, איפה השולחן? למה לא הסבלתים לא מוכנים? איפה היית? לא, הייתי בדרשה אצל החכם בבית הכנסת. הוא העריך, אמר לגברת, לא תנכנסי לבית זה. עד שלא תלכי לאותו חכם ותרקי בפניו. עכשיו נבין, רבי מאיר אומרים חז"ל, לא היה כמותו בדורו. רבי מאיר בעל הנס בר על רוח הקודש. באותה עת שמע רבי מאיר על הדבר הזה. היא הלכה מהבית לבית אביה. המציא את עצמו לאותו מקום. אמר שם לנוכחים, אני צריך מישהו שיעשה לי לחש לעין. כי הוא יכול לעשה לה את הדבר הזה. אמרו לה, הנה יש לך תקנה. אמרה, חס ושלום, אני רק בפניו של החכם, אבל זה בשבילו. היא באה שם ברעד, ואז באמת עשתה את זה. אמר לה, לא פעם, שבע פעמים. שבע פעמים כך עשתה בפניו של החכם. אמר לה רבי מאיר לאחר מכן, לכי עכשיו לבעלך. תגידי לו, אתה אמרת פעם אחד, אני עשיתי שבע פעמים. זה ירקח לו את הלב, הוא יכניס אותך לבית. וכך היה. באו תלמידיו של רבי מאיר בעל הנס, אמרו לו רבנו, גדול הדור! זו תורה, זה כבוד תורה, שאישה עושה דבר כזה? אמר להם, שימו לב את המסר. אומר רבי מאיר בעל הנס, אני לא יותר מרבי, אני לא יותר מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא היה מוכן, בפרשת הסוטה, למחוק את השם המפורש על המים שישקו את הסוטה, רק בשביל להשכין שלום בין איש לאשתו. מאיר לא יותר מזה. שמעת דבר כזה? היה מוכן לעשות, להתבזות בצורה כזאת, רק שיש לו שלום בבית. טיפ קטן לשלום הבית, וזה אני סיימתי את הדברים האלו. אני ראיתי סגולה נפלאה, בדוק ומנוסה, קל וקשה. מישהו קיבל על עצמו בערב ראש השנה. הוא נכנס הביתה, הוא אומר שלום. הוא מקבל אוכל, הוא אומר תודה. מה אתם אומרים, טוב או לא טוב? טוב מאוד, נכון? יש אחד שיגיד, מה בכך? הוא רגיל להגיד מילים, אבל יש אחד שזה מאוד קשה לו. הוא לא רגיל מהבית. הוא נכנס הביתה, רגע, אוויר לא נמצא בבית, יש אנשים בבית. שלום, ערב טוב, בוקר טוב. הוא מקבל אוכל, תודה רבה. יש כאלה שמפליגים, תודה, האוכל היה טעים. אבל הטיב והסגולה, אם בעל או אישה רוצים לעשות שלום בית, 40 יום זה כוח שינוי, שהבעל ייתן מילה טובה בבית, והאישה תיתן מילה טובה בבית.
יום אחד מישהו שאל לו, תגיד לי, מה אני אגיד לאשתי? אמרתי לו, תגיד לה שהיא אישה טובה. ואם היא לא אישה טובה? אתה לא מתבייש, היא לא אישה טובה. אמרתי לו, תקשיב, אם תגיד לאשתך מילה טובה כל יום, תראה איזה אישה טובה תהיה לך בבית. אותו דבר הפוך. מילה טובה, זה לא קל, אבל זה פועל. יש לך אדם שלא אוהב שאומרים לו מילים טובות, אז אם בעלך לא יגיד לך מילה טובה, או את לא תגידי לו, מי יגיד אחד לשני? זה אחד הבניות של שלום הבית, זה לימד אותנו אהרון, במידת השלום האושפיזין שלנו היום. מדהים. אז כמו שלמדנו והבנו, הכי בלט אצל אהרון הכהן, השלום שהשכין בין איש לאשתו. שלום בית. כי שלום בית והמשפחה הם מעמודי התווך של היהדות. הידברות פתחה מחלקה שמטפלת בשלום בית. שלום לרב שמעון ביטון. שלום וברכה. הרב, ספר לנו איך זה עובד, אנשים מתקשרים אליכם, מי מטפל בהם? יפה, שאלה מצוינת. תראה, אני אולי קצת ירחיב. כן. מה מייחד בכלל את המחלקה שלנו? למה לפנות אלינו? מה מיוחד מחלקת שלום בית של הידברות? צריך לקחת בחשבון שבעיות בשלום בית, מתקופת אהרון הכהן, תמיד היו בעיות בשלום בית. כל תהליך השינוי מאז שהתרבות המערבית נכנסה אלינו לחיים ושינתה מה שהיא שינתה, הרבה דברים השתנו בתוך המרקם ביחסים בין בעל לאשתו, עם הילדים וסביב העולם בכלל מסביב. בנוסף, אם אנחנו מכניסים עוד נתון שזה התרופפות של התא המשפחתי, יש לגמרי ירידה בכל הערכה, היחס, הפירמידה בין הילדים לבין ההורים. כל הסיבות האלה ועוד סיבות גרמו שלא כל הסיבות היום שאנחנו נתקלים בהם בשלום הבית, באמת מקורם ביחסים בין בעל לאשתו. הרבה פעמים זה מצוקות שבן אדם סוחב איתו מהעבר ומביא אותם לתוך המרקם של חיי הנישואים בתוך הבית. כשפונים אלינו, למחלקה שלנו לשלום בית, אז יושב צוות מאוד מיוחד, צוות מאוד בכיר, שהם גם יועצי נישואין וגם פסיכותרפיסטים. הם יושבים, קודם כל לשמוע את הבעיה, מנתחים את סוג הבעיה. אני אתן אולי דוגמה. יש בעיות שהן באמת בעיות זוגיות, שמתבטאות ביחסים של, בבעיות בתקשורת, או ביחסים מעוררים כלפי ההורים, אבל יש בעיות מסוג אחר. לדוגמה, גבר שהוא פרפקציוניסט, ואני בכוונה מעלה את הדוגמה של פרפקציוניזם, כי זה בעיה שהיא קיימת המון. גבר שמתעסק המון בשלילי, במה שאין, במה שחסר לו, זכרות גם אישה, אני לוקח את זה בתור דוגמה, גם אם ימלאו לו את מה שהוא צריך, עדיין חסר לו. בדרך כלל ליד גבר כזה נמצאת אישה שהיא יותר טיפוס מרצה. היא לא מרצה רק בגללו, היא הייתה גם לפני הנישואין, טיפוס מרצה. אם זוג כזה מגיע לייעוץ נישואין, ספק גדול כמה סתם ייעוץ נישואין רגיל באמת יכול להועיל להם. במקרה כזה מאוד כדאי לשלב פסיכותרפיה, שזה טיפול רגשי, שיכוון את הזוג הזה בעזרת השם לעבוד על החסמים הרגשיים שקיימים אצלהם, כדי להגיע בעזרת השם באמת לשלום הבית. המחלקה שלנו נותנת את השירות הזה. זאת אומרת, יושב צוות מאוד בכיר על כל שיחה, שיושבים ודנים בכובד ראש, איך כדאי להציע לזוג הזה להגיע למקום יותר טוב בנישואים בעזרת השם יתברך. הצורה לפנות אלינו היא צורה יחסית מאוד פשוטה, מתקשרים למספר טלפון 073-222-1310, טלפנית לוקחת את הפרטים, יועץ נישואין בכיר חוזר לזוג, עושה איתם שיחת אבחון, שיחה חינמית, שיחת אבחון, היא לא מוגבלת בזמן, יושבים לשבת, שומעים את הצדדים, תופסים החלטה מה נכון, איך כדאי מכאן להתקדם לכיוון שלום הבית. מאותה שיחה הזוג יוצא עם מספר טלפון של יועץ מתאים באזור המגורים. כן. לא תמיד, גם אם זוג, לדוגמה, יודע על איזה יועץ נישואין שמתאים לטפל בבעיה שלהם. אבל יש הרבה בעיות טכניות שיכולות לגרום שבסוף הייעוץ הזה לא יצליח. לדוגמה, אחד מהסיבות הבולטות זה מרחק. היה לי זוג שפנו, שהלכו לייעוץ נישואין גרים באזור פתח תקווה, היועץ שלהם היה גר בצפון. כל פעם היו צריכים שעה וחצי הלוך, שעה וחצי חזור, להוסיף את כל הזמן של הפגישה. זה מוסיף, זה מייקר. מריבות בדרך. זה מריבות בדרך, וזה, תשמע, זה גם מפסיד יום שלם של עבודה, כן. וזה קשה. דברים כאלה גורמים לחוסר הצלחה בטיפול הזוגי. אצלנו במחלקה יש לנו הקפדה שהיועץ תמיד יהיה עד חצי שעה, מרחק בין הזוג לבין היועץ. המחיר הוא מחיר שהוא ברוך השם מחיר סביר, היועצים מאוד מקצועיים, מאוד מומחים, וזה מותאם מאוד לפי סוג הבעיה של הזוג. הם יוצאים באותה סוג שיחה. סוג הבעיה. כן. מה הגורם המרכזי מהניסיון שלך, כבוד הרב, לבעיות בשלום בית? תראה, אנחנו מדברים אחרי טיפול ב... אני חושב שאנחנו יודעים, כבר עברנו את ה-10,000 פניות מזמן שהמחלקה קיימת, שזה באלול, עכשיו אחרי יום כיפור, בעזרת השם, ימלאו למחלקה שנתיים. אם אני מסתכל על כל החתך הגדול הזה של הפניות, הייתי צריך לשים את האצבע על משהו שכדאי מאוד לעבוד עליו, שזה בעצם מה שמאפיין, זה שיקוף
ציפיות. שיקוף ציפיות זה אומר ככה. הרמב״ם, בהלכות אישות, בפרק תדוו, כשהוא בא לדבר על שלום בית, הוא תפס את הנקודה שלדעתי באמת הנקודה המרכזית, זה בעצם הפערים בין הגבר לאישה. יש פערים, שוני מאוד גדול במבנה של הגבר, לעומת המבנה הרגשי של האישה. אם אנחנו יודעים לזהות, נכון, מה אישה מצפה בתוך מערכת זוגית, מה גבר מצפה בתוך מערכת זוגית, אם אנחנו נדע לזהות טוב ולהתייחס, לתת לזה ביטוי בתוך מערכת זוגית, הרמנו את השלום בית, הורדנו את אחוז הגירושים בצורה מוחלטת, בצורה ודאית, לגמרי לגמרי. שיקוף ציפיות זה דבר, זאת אומרת, יש לנו מערכת פנימית שנקראת ציפיות נסתרות. הגמרא אומרת שאין אדם תורח בסעודה ומפסידה. כל אחד נכנס לתוך מערכת נישואין, הוא יודע שהוא הולך לעבוד קשה. אני יודע שהוא הולך להשקיע, אם זו אישה יש לה כמה כובעים בראש, היא גם מבשלת והיא גם הופעה, והיא גם יושבת עם ילדים שיעורי בית, והיא גם מנקה ועושה עוד הרבה דברים. לגבר יש את המטלות שלו. כל אחד נכנס לתוך מערכת זוגית מתוך ידיעה שהוא הולך לעבוד קשה. אבל יש לו ציפייה נסתרת מה אני הולך לקבל בתמורה. אדם לא סתם הולך לעבוד קשה בלי... הוא רוצה לקבל משהו. את הציפיות הנסתרות האלה, אני מדבר עם זוגות ש-30-40 שנה נשואים, הם לא יודעים מה באמת הבן זוג שלי מצפה לקבל בתמורה. אם אנחנו נדע לזהות, לשקף את הציפיות הנסתרות האלה, הורדנו את אחוז הגירושין, העלינו את השלום בית בצורה בדיוק. קיבלנו פה סוד ככה בכמה דקות, מאוד מאוד חשוב. אתם בקשר עם הזוגות גם אחרי, עכשיו ברוך השם, באו זה, פתרנו את הבעיה, יופי, יוצאים חברים הכי טובים. מה קורה אחר כך? ממשיכים מסכת חיים שלמה ביחד? אתם ממשיכים ללוות אותם? האמת שאנחנו פחות פונים לזוגות, הזוגות פונים אלינו בחזרה. הם כל הזמן בקשר, כל הזמן מתקשרים, עוד איזה התלבטות, עוד איזה משהו. אנחנו תמיד פה מרכז, מוקד כזה שיושב תמיד עם כל הזוגות, בקשר זה קשה, זה 10,000 פונים, אבל ברוך השם, יש לנו צוות בכיר שיושב ומתעסק עם הכל. מצליחים לתת מענה לכולם? 10,000 פניות זה המון. תראה, אני אגיד לך את האמת, אחרי 10,000 מקרים זה לא מעט, כן? זה חתך רציני. אני מסתכל אחורה כמה מקרים באמת היו צריכים להגיע לגירושין, ויש מציאות שלפעמים צריכים, חייבים להגיע לגירושין. כן. עולה לי בראש 5 מקרים, אני ישבתי לפני השידור ובאמת חשבתי על השאלה הזו, 5 מקרים שהיו מוצדקים מצד גירושין. כל השאר בצורה ודאית. אפשר לנסות לשפר, אם הזוג תהיה מוטיבציה, הם יגיעו לשלום בית בצורה ודאית. מוטיבציה וכמובן הדרכה כמו שלכם, הרב, תמשיכו לעשות חיל בכל העניין הזה. איציק אורלב. קודם כל, מה קורה? הכל בסדר? ברוך השם מצוין, פשוט מאופנת לרבנים פה על הדיבור. יש פה הרבה הרבה מה. תשמע, אנחנו נדבר עוד מלא, אבל בוא נעשה כאן שמח, חג הסוכות. המצווה העיקרית של החג הזה זה להיות שמח, כמו שדיברנו כאן, וכמו שאמר לנו כאן הרב בתחילת התוכנית, זה פשוט להיות שמח. לא יכול להיות יותר טוב מאשר להזמין אותך אל הבמה, יחד עם ינקי, ותעשה לנו שמח. ינקי, אתה מוכן? בוא נדליק את האש. יאללה, בוא נדליק את האש. בעולם, כל דבר פה מתוחכם, רק האושר נעלם. בתוכי יש מנגינה שפורצת ועולה. שסתם נחלום, נעזוב את האתמול, בוא נשמח ובגדול. בוא נדליק את הניצוץ, תן לי קצב, תן לי קפוץ. אנחנו לא רואים אתכם.
אתם רואים את עצמכם. שמחת בית השואבה, כל טיפת זהה זה מצווה. שם בנערים עומד לבד מול אלוקים זועק ללא מילים את כל מה שבפנים ליבי מולך הכל גלו
אחד, סמוך הכל אחד, הוא משגיח בימים כאלה. עם ישראל חי, כאן אל מול עיניי, בתקווה גדולה לנס ופלא. אמונה תליאו, כמו יום חדש, מאיר את החושך. יש לאן לחזור, יש פה מלך טוב, שישמור. יש לאן לחזור, יש פה מלך טוב שישמור. תודה את המילים אמירה. את השואבה ערוץ הידברות אוהב אתכם, שלכם חג שמח. עכשיו תשאר איתי ביחד בזמון האחרון. וואו, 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 מה שקורה כאן בסוכת הידברות, איזה אנרגיות. תגיד, אנחנו רגילים לראות אותך מדי ערב מופיע בחופות, מכניס חתנים וקלות, לפעמים גם פעמיים בערב, מתחת לכלונסאות החופה, ואין ספק שאתה, בוא נקרא לזה ככה, מבוקש ביותר בתחום הזה. אבל עכשיו שמענו פה גם מחוזת שירים שלך, שירים ש... אם אני לא טועה, שלושת השירים הללו, אחד הראשון זה הלהיט הגדול ביותר של הקיץ האחרון, שברת שיאים, שיאי רייטינג בצורה לא רגילה בכלל. אתה ציפית שזה מה שהולך להיות אם בוא נדליק את האש? אני אגיד לך את האמת. שהדלקת את האש? אני אגיד לך את האמת, אפילו הכי רואי, כמו שכולם יודעים שהוא זה שמנהל את כל הסיפור שנקרא איציק קורלב, יכול לבוא להיט שדווקא בשיר הזה בוא נדליק את האש, כן. זה הוצאתי את השיר הזה עם החוסר הביטחון הכי גדול שהיה לי, רק שתבין מה זה. ודווקא זה, השיר הזה, ברוך השם עשה הפתעה, וכשהקדוש ברוך הוא רוצה, כמה שיהיה לך חוסר ביטחון ואמונה באיזשהו משהו מסוים, כשהוא רוצה להעיף משהו למעלה, שמה, הוא מעיף. שמע, חוסר ביטחון, לא הייתי לוקח את המילים האלו, כי במקרה שלך, אתה יודע, רואים אותך עכשיו, זה לא... לא, חוסר ביטחון לא בשיר, שלך. בשיר, במילים, כן. בעיבוד, לא יודע מה, אתה יודע. אמרתי לו, רואי, אתה בטוח. בטוח להוציא את זה, כי ברוך השם, אנחנו זוכים להוציא כל שנה, מחוץ משירי חופה, גם שירים קצביים, במיוחד לקיץ, אתה יודע, כי בקיץ צריך קצת לרענן. הצבת רף מאוד מאוד גבוה, שנה שעברה עם השם אחד ששמענו עכשיו. עם הקליפ שיש בו. נכון, ולפני שנתיים עם עם ישראל חי. עם ישראל חי, כל שנה עם אבו תרקוד, ויש לך אומרים רפרטואר מאוד אחורה. מאוד טוב, וברוך השם, כך שנים אחורה. ועם השיר הזה, ברוך השם, קדוש ברוך הוא עשה לי... הפתעות, כל יום
אני מקבל הפתעה אחרת. אם זה מושמע הכי הרבה, אם זה זכה במקום ראשון בתחנות הרדיו. רגע, בוא נסביר לצופים שלנו מה זה זכה במקום ראשון. יש איזשהו מדד שהוא סופר את ההשמעות של כל הזמרים בכל תחנות הרדיו. עכשיו, אנחנו לא מדברים על תחנות דתיות, אנחנו מדברים על משהו כלל ארצי. כל תחנות הרדיו בארץ, שיש זמרים מאוד מאוד גדולים במגזר הלא דתי, ואיציק רולב, נקרא לזה בעדינות, השאיר להם השן, לקח את המקום הראשון. איך אתה מרגיש שאתה נחשף לכזאת הוצאה? נכנס בי, אני אגיד לך את האמת, סוג של, קודם כל שמחה, מודה לקודם שברוך הוא כל רגע, ומצד שני, גם בסוג של כזה פחד פנימי, וואו, לאן הגענו? כאילו, איזה עכשיו אחריות אתה צריך? עכשיו איזה, עכשיו כל שיר שאתה מוציא, בכלל אתה צריך מיליון פעם לחשוב ולחפור בו עד שהוא יצא הכי מושלם שיכול להיות. אבל זה העידוד והפרגון שאתה מקבל מבחוץ, זה משהו שלא מובן מאליו, במיוחד גם אחרי הקליפ שעשינו, שצילמנו אותו בלב תל אביב, בפלורנטין, איפה שלכאורה אומרים מה הדתיים עושים שם. אבל הרי כל מי שיודע, השירים שלנו, מי שישמע את המילים, ימין כמה אנחנו רוצים את החיבור. זה לא משנה אם אתה דתי או לא דתי, שורה תחתונה, הכותרת, אתה יהודי. אז זה לא משנה איך אתה נראה. העיקר השמחה הפנימית והאחדות. זה מה שהשירים שלנו, זה מה שאני משתדל, שכל השירים שלנו יהיו. אז הקליפ הזה גם עשה את שלו, וברוך השם. אז הנה, יש לנו כאן גם ממך את הקשר שלך לאהרון הכהן, אבל הקשר שלך לאהרון הכהן, זה לא רק החיבור והאחדות בין המגזרים, יש לך משהו הרבה הרבה מעבר. אם זה חתונות שאתה מופיע מדי ערב, חופות, שירי חופה שאתה שר, וגם ברכת כהנים שאנחנו תכף נדבר על זה. אבל אתה יודע, שרת לנו כאן היום שני סגנונות, בהתחלה מחוזת חסידית מאוד מאוד מקפיצה ושמחה, עכשיו שירים שלך, ובהמשך גם נשמע אולי מהשירי חופה. מה אתה יותר אוהב לשיר? ממה אתה נהנה יותר שאתה מופיע? מחופות, מוזיקה דנס שלך, או חסידי של מעגלים? מה אתה יותר אוהב? אין פה משהו מה אתה יותר. כמו שישאלו אותך את מי אתה אוהב יותר, אבא או את אמא. אין פה משהו יותר. יש פה קודם כל לשמח, מצד שני גם כיף לך לרגש. אז זכות שלי, כשאני מגיע לממד של חופה, ואנשים שואלים אותי, מה, לא משעמם אותך כבר כל ערב? גם לפעמים זה אותם שירים, כי אני מגיע עם השירים הרפרטוארט שלי, וזה גם כל ערב? לא, אנשים צריכים להבין, זה לא משעמם. זה מבחינתי כל פעם שאני נכנס לחופה, זה חתן וקלה חדשים. זה קהל מבחינתי, נכון, שראה אותי בעוד הרבה חופות מבחינתי, הוא פעם ראשונה. זה פעם ראשונה שאני שר, באותו יום. אז מבחינתי, זה כל פעם, פעם כמו פעם ראשונה, זה התרגשות מחדש. אני מתפלל כל רגע שזה יצא טוב, שנזכה לקדש את שמו, ושנזכה לעשות את העבודה שלנו כמו שצריך, כי לכאורה חתן וקלה רוצים את העבודה הזאת שלנו. וזה תפילה מבחינתי שכל יום אני מתפלל. ושירים קצבים, זה נכון, זה מי שרואה אותי שפתאום אני נכנס קצת לקצב, אני שוכח רגע מהרגש, אני אחד פתאום פרצוף אחר, פתאום לא, אתה יודע, לא חושב איך מצלמים אותי, לא מצלמים אותי, אני שר מפה, כמה שיוצא, עיקר לשמח. בפנים ב-100%. אנחנו משתדלים, ברוך השם. טוב, אז אתה אוהב לשמח ואתה אוהב לרגש. שימחת אותנו פה בצורה מדהימה. בוא תרגש אותנו מאיזה ברכת כהנים. אני פשוט מרגיש לא ראוי ליד הרבנים לברך, אבל הגמרא אומרת את תזלזל בברכה של אידיוט. אז הברכה הזאת היא לכם ולכל המאזינים ולכל אלה שרואים. יברך לך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך, יברכך השם וישמרך,
יאר השם פניו אליך ויחונך וישם לך מירם וישם לכם שלום יברך לך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך ישא אדוני פניו אליך וישם לך שמח. וואו, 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 חברים, כולם מחיאות כפיים. תשמעו, אני חושב שאיציק אורלב, באמת, הוא שובר שיאים לא רק ברייטינג, אלא גם בשמחה הוא נתן לנו שיא. עכשיו בהתרגשות גם הוא הצליח להציף אותנו. אתם יודעים, ברכת כהנים זה בכלל, זה משהו מאוד מאוד מרגש. זה מזכיר לכל אחד ואחד מאיתנו את הרגעים. גם שהוא היה ילד והלך לבית הכנסת עם אבא, ואבא שם עליו את הידיים יחד עם האחים. וגם היום, אנחנו בתור אבות, שאנחנו מנחילים את זה הלאה לילדינו. הרב עמנואל, אתה יודע, אנחנו מדברים כאן על כהנים ועל ילדים. הכהנים בבית המקדש, כולם עבדו בשיתוף פעולה מלא. כל אחד ידע בדיוק מה הוא צריך לעשות. עכשיו אנחנו מנחילים לילדינו את ברכת הכהנים, ואנחנו רוצים גם לנסות להנחיל לילדים שלנו גם ממידות הכהנים. איך אני גורם היום לילדיי בבית וכל אחד מאיתנו, איך אנחנו גורמים לילדינו לעזור בבית בהרמוניה, בשיתוף פעולה, לא מהפחד כי אבא, אם אני לא אסתדר אז הוא יעניש אותי, אלא בהרמוניה, באהבה, כולם ביחד, שכל אחד יודע מה הוא צריך לעשות. איך אנחנו מעבירים את זה הלאה לדורות הבאים? כן, אכן. בפרשת בעלותך אומרת התורה בתחילת הפרשה פסוק וידבר השם אל משה למור דבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה. אהרון הכהן יש לו תפקיד מיוחד בבית המקדש. הוא מטיב את הנרות של המנורה הקדושה שהיא הייתה בגובה אדם יצוקה זהב טהור בתוך ההיכל. המנורה הזאת התפקיד של אהרון יום יום להטיב אותה, להדליק את הנרות, שבעה נרות שם שמכוח האורה הזאת עם ישראל מקבל חוכמה לכל כדור הארץ, כל עם ישראל בכל כדור הארץ מקבל את החוכמה מכוח המנורה הזו. אומר פה רשי דבר מפתיע. אומר רשי דבר מדהים. ויעש כן אהרון להגיד שפחו של אהרון שלא שינה. יום יום היה מדליק את הנרות, מה השבח הגדול שיום יום, אם הוא צויבה מהעת האלוקים להדליק את הנרות, מה השבח הגדול להגיד שפחו של אהרון שלא שינה, השפיזים שלנו של היום. אל ההורים המפרשים, את אותם כוונות של הדלקת הנרות, אהרון היה מכוון, עם אותה התרגשות ושמחה, היה בכל פעם מדליק את המנורה מחדש בכל יום ויום, מלווה שלא שינה. ברוך השם בת ישראל נכנסת לברית הנישואין. יש לה התרגשות בשבת הראשונה, למה? היא נמצאת עכשיו בתוך הבית החדש שלה עם החתן שלה. היא ניגשת למה שאימא הייתה עושה עד היום, מדליקה נרות. יש לה זוג נרות, מולה, ואז היא מדליקה בפעם הראשונה בחיים נרות בברכה. איזה התרגשות יש לו אותה קלה? היא מברכת באותו רגע, ברוך אתה השם אלוקנו אשר קידשנו, להדליק נר של שבת. מדליקת הימני, את השמאלי. לאחר מכן מבקשת בקשות, העת הזאת מאוד גבוהה, עד כדי כך שאומרי חז"ל בזוהר. אישה שמדליקה נרות שבת, מעלה עליה כתוב, שנדמת לכהן הגדול בבית המקדש. וואו.
שמעת דבר כזה, דבר מדהים. אהרון הכהן לא שינה, תמיד אותו דבר, אותו מעמד. כרגע שאנחנו מגיעים את זה, מורידים את זה כביכול לבית היהודי, לילדים, הילדים בדרך כלל, כשיש הכנה מצד האבא ואמא רוצים לגרום משהו לילדים, ההכנה היא מאוד חשובה. תמריצים והכנה זה דבר מאוד חשוב. למשל, כשמסבירים לילדים את הטעם ואת המצווה ואת השכר, זה טוב, אבל זה לא מספיק. צריך תמריצים. ברגע שנותנים להם תמריצים, לפעמים זה ממתקים, לפעמים זה מתנות, לפעמים זה הפתעות, ניקח אתכם לכאן, ניקח אתכם לשם, מי שיעשה את התפקיד הזה, כל השבוע יקבל כך וכך. למשל, אצלנו בבית יש איזו הנהגה מסוימת, שנותנים מטלה לאיזה אחד מהילדים, ואז הוא מקבל הפתעה בליל שבת. עכשיו, ההפתעה הזאת היא לא רק לא אישית, ליד כל בני הבית מקבל את ההפתעה, אז הוא מקבל תוספת כך חושם, זה בעצם יוצא שתי הפתעות. דבר ראשון, שהוא מקבל מול כל בני המשפחה את ההפתעה, וגם את ההפתעה באופן אישי, זה דבר מאוד גדול. מלמד שאהרון לא שינה, האושפיזין שלנו, אהרון הכהן. כן. הרב ביטון, האם הורים שמשתפים פעולה, ברוך השם, הכל בסדר, זה גורם גם שהילדים ישתפו פעולה? בוודאי, בוודאי. ילד שגודל בבית בריא, שיש שלום והרמוניה בבני הזוג, זה מבנה טוב של בית. הילד רואה, הילד מפנים. אם דיברנו פה על חינוך ילדים, על חיבור למצוות, כשכמו שהרב פה אמר, ילד שרואה את אמא שמחה כל פעם, לעשות את המצווה מחדש. הילדים רואים את זה, הילדים מפנימים את השמחה. אנחנו מתחברים באמת לרגש שיש מאחורי כל דבר. הפעולה היא פעולה מעשית, אבל מאחורי כל פעולה מעשית יש חיבור רגשי. כשהחיבור רגשי קיים, וזה רק יכול להיות בדרך כלל, כשהמכלול הוא מכלול טוב, מכלול בריא, מכלול של שמחה, אנחנו יכולים להגיע לחיבור אמיתי למצוות. אתה יכול לראות ילדים שמתפתחים בצורה הרבה יותר בריאה. כשרואים, מסתכלים במחקרים, רואים גם את ההפך. אז שלום, ילדים שגודלים בבתים לא בריאים. זאת אומרת, אם זה בתים חד-הוריים, בתים שעברו גירושין, אנחנו רואים מרידה במבנה הנפשי, בחוזק הנפשי, להתמודד עם כל מיני קשיים וטראומות, או סתם קשיים שיש בחיים. בבית בריא, אנחנו בונים, יש את מה שהאבא נותן לילדים, יש תרומה, יש דמות של אבא, שזה מה שהאבא בעצם נותן לילדים, ונותן להם את הכוח להתמודד עם המטלות הלאה בחיים. ויש את המימד של האמא, מה שאמא נותנת. האמא זה בדרך יותר מתבטא בחוזק הפנימי, הרגשי, לעמוד מול קשיים שיש בחיים. אבא נותן את הדרך, נותן את הקו בחיים. ילדים שגודלים בבית בריא, הם יותר חזקים, יכולים לעבור את המטלות יותר טוב, וגם כמובן רוחנית, זה מחזק מאוד. בעזרת השם שנזכה, שבאמת גם בחג הסוכות הזה, אנחנו ניקח את השמחה הזאת, וגם את האחדות כמובן, כמו שלמדנו כאן היום. ועם זה אנחנו נמשיך הלאה בכל השנה. תודה רבה רבה לכל מי שהשתתף איתנו היום בתוכנית, היה ממש מענה. הוא מעניין, הוא מעשיר. מועדים לשמחה, להתראות מחר בסוכת הידברות, ונסיים עם איציק אורלב. עם מה שאתה רוצה לשיר לנו, בבקשה. עם מה שאני רוצה. אז תבין קצת. אנחנו מאמינים, בני מאמינים. שמחה של מצווה, שמחת בית השואבה, ערוץ הידברות. ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגן עמו. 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 אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי להישאר. אל אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי להישאר. אל אבינו, אבינו שבשמיים. הידברות, בטחו בהשם, עזרם ומגן עמו.
ישראל, ישראל, בטח באשר עץ עמום, מגין עמום. ואגדנו בתודה, הלל השם אלוקים. ואגדנו בתודה, יוד וכה ובא וכה, השם אלוקנו, השם אחד. יוד והה ובא והה, השם אלוקנו, השם אחד. השם אלה, השם הלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם אלה, השם הלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם אלה, השם הלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם אלה, השם הלך, השם ימלוך לעולם בתוך ההסתרה, היא בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, היא בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. נינרנרנה, היא גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך. הקשים העוברים עליכם, הוא אומר, הוא אומר, הוא אומר, נה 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 נה.
הגשמים העוברים עליכם. הוא עומד, הוא עומד, הוא עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליכם. הוא עומד, הוא עומד, הוא עומד. אך איזה מילים. לא משנה כמה פעמים שנשאיר את השיר הזה. אם זה בבלדה ואם זה ברוק, תמיד המילים חודרים, חודרות, חודרות. שימו לב שוב פעם למילים. ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם, נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, היא בוודאי גם שם, נמצא השם יתברך. נררררה, היא גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך. הוא עומד, הוא עומד.